לנסות ערב טוב הרב בני. להתחיל. שמתי את הדף מקורות, אם אנשים רוצים לראות את זה בגדול, יש את הקישור. חשבתי גם לשים את הקישור לקפל את זה, אבל אולי אם אתה מוכן להתחיל, אז אתה יכול לראות את זה אחר כך. מצוין. יופי, זה שזה הגיע באיחור זה באשמתי, לא באשמת סוזן. אני אני שמח להתחיל. שכחתי. אני אז שמח להתחיל יחידה על מזמור צדי ב', שהיא בעצם המזמורים של קבלת שבת. המזמורים של קבלת שגורים בפינו, וזאת יחידה שחכמי צפת בחרו בה. והם הבינו מאוד מאוד טוב את משמעות המזמורים, גם בהקשרם, וגם בטריק שהם במקום מזמור קוף, לקחו את מזמור כ"ט, כפי שנראה. וזאת דוגמה נפלאה של הפרשנות ההקשרית. אחת מהדוגמאות החזקות ביותר, שפתאום רואים את אותם מזמורים שחוזרים על עצמם, ושומעים לפעמים את החזן מתבלבל, אותו ניסוח, אותו פסוק, באמונתו, במישרין, כל דבר מדויק, דבר דבור על אופניו. וזה מפגש בין תהילים ברצף, כפרשנות הקשרית, וזה מפגש בין סידור תפילה. הלכתי בדרך הזאת שהתחלתי את האתר שלי בנושא תפילה לפני יותר מ-20 שנה, ונכנסתי חזק לתהילים. עכשיו הנאה כפולה לי לחזור מתהילים, מה שלמדתי בינתיים, ולראות איך הדברים נראים בסידור. היום ובשיעורים הבאים נתרכז אך ורק בתהילים. יש פה מחשבת ישראל, יש פה מחשבת ישראל להפליא, יש פה נושא סופר מרכזי של תיקון העולם, וכמה שאנחנו צריכים תיקון העולם דווקא ימים אלה. הנושא מאתגר, אני מזהיר מראש, מאתגר, שישה מזמורים, כן מכירים אותם, הם שגורים בפינו, אבל לזהות את ההבדלים הקטנים דורשת תשומת לב מיוחדת, ואני מקווה שזה יצליח. מה שאני מאוד רוצה להמליץ, שתקראו את המזמורים, תקראו אותם ברצף, ושימו לב, וואו, זה מופיע עוד פעם, למה זה מופיע עוד פעם? כל דבר ששמתי לב ברמה הזאת, דבר דבור על אופניו, ודווקא שם לגלות את נפלאות התורה, יש פה נפלאות של ספרות מקראית, the best at the best. יש לי בעיה קשה מאוד עם פורמטים של החומר. פורמט אחד זה הדף הזה, ששלחתי לכם אותו כ-A4 או A3, וצריכים לקפל אותו. בצורה כזאת, כדי שכל הטריקים יעלו, ואני אראה את זה בהמשך, אז אם לא הצלחתם היום, סוזן תשלח את הסרט הקטן שעשיתי, זה די פשוט, אם יודעים איפה לקפל, וככה זה נראה, ואתם תראו את זה במצגת גם בהמשך. אני רוצה עכשיו להראות איך שמזמור צדי ב' שהתחלנו איתו, יש לו המון המון תובנות בתוך המזמור, עם פרקים מזמורים אחרים בתנ״ך, ויש לו המון המון קשרים עם הספר השלישי והמשך הספר הרביעי, אחורנית וקדימה. ואני אעשה חזרה מאוד קצרה, שזה החורבן במזמור פ"ט, בסוף ספר השלישי, מתואר באותם ניסוחים כמו השיקום, של עם ישראל, וזה יש בדף בפורמט האחר של המזמורים פ"ט עד צדי ד'. ואחר כך ראינו שזה המזמור שהיה קשה לחכם הספרדי לקרוא, כי יש פה כנגד השם הנכבד, ידבר עליו קשות, ואני רוצה לטעון, אם קוראים את פ"ט ומיד ממשיכים בצדי, ומיד בצדי א', ומיד בצדי ב', הרי יש כאן מסכת אמונית שלמה. במזמור שיר ליום השבת, עולם שכולו שבת, המשורר שיקם את האמונה שלו. איך? על ידי החזרה לתפילה למשה איש האלוהים, ויושב בסתר עליון.
אנחנו ראינו בשיעור הקודם את מזמור צדיק ג', מזמור קטן מאוד, וצללנו שם עמוק, כי יש שם הרבה מים, הרבה קולות והרבה מים רבים אדירים ומשברי ים, וראינו שזה בעצם משל לאומות העולם שמקבלים עליהם את מלכות השם בציון. על צדיק ד', אני מדלג, ואני רוצה עכשיו לעסוק ביחידה של צדי ה' וק'. לדעתי זאת יחידה מושלמת, אני לא מכיר דוגמה של שישה מזמורים שהם מסכת רעיונית סגורה מושלמת, גם מבחינה ספרותית וכמובן גם מבחינה רעיונית. כמה מהחוקרים שאני קורא אותם בעיון רב, הגרמנים, הם רוצים לראות את צדי עד צדי ב', וצדי ג' זה כבר השם מלאך, והשם מלאך מופיע גם בצדי ו', אז הם עושים מבנה אחר. אכן יש קשרים בין המזמורים האלה, אבל היחידה הזאת, לדעתי, אי אפשר לחלוק עליה, וחכמי הקבלה זיהו אותו נכון כיחידה מושלמת בפני עצמה. ואחר כך בהמשך הספר, זה נראה בהמשך. ראינו את הכישורים האלה מפי ת' עד לצדי ב', דיברתי על הכישורים מצדי, צדי א', צדי ב', והיום אני רוצה לעסוק איך פייטט עד ארבעת חמשת המזמורים באמצע, איך הם השפיעו על מודל מחשבתי ענק. ואני מבקש סבלנות, אני לא אציג מיד את המודל המחשבתי, אני רוצה להראות לכם, לנסות להראות לכם, כיצד היחידה הזאת בנויה לתלפיות. לתלפיות. ואחר כך ניכנס ונחשוב איך זה, מה המשמעות של זה, ומה הפירוש של כל מזמור ומזמור. מעניין מאוד שבקבלת שבת, ואת זה אני אומר היום רק כדי לגרות את הסקרנות, בלך דודי אנחנו אומרים צדי ה' עד צדי ת', במקום קוף את קף ת', ואחר כך צדי ב' צדי ג'. אבל בתהילים כתוב צדי ב' צדי ג', גם צדי ד', ואחר כך היחידה הזאת. אז זה חומר למחשבה, אני אתייחס לזה בהמשך בעזרת השם. על זה כבר דיברנו, ועכשיו אני רוצה להראות ממש חזרה קצרה, אני רואה גם אנשים חדשים שהצטרפו, אז מה שאנחנו רוצים להראות פה, שהרצף בין פייטט ואילך הוא קיים. ואת זה ראינו שבמזמור צדי נאמר מעון היית לנו, במזמור צדי א', עליון שמת מעונך, במזמור צדי דיבר ביקשנו סבאנו בבוקר חסדך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו, וזה מופיע סבאנו פה, בבוקר חסדך פה, ושמחתני ארנן. יש פה מילים שמחברות את המזמורים בצורה יוצאת מן הכלל, והופכות אותם למסכת רעיונית אחת. זה החידוש. אני יודע שאני אומר פה דברים מחודשים, שלא ככה רוב האנשים התרגלו ללמוד, וזה חידוש ענק. אני מקווה שעם הדפים האלה, עם השקופיות האלה, אתם רואים את זה? הפסוק המרכזי פה בצדי ב', אז צדי וצדי א', עם המילים האלה, כמובן הרעיונות, הם זורמים לצדי ב'. ועכשיו אנחנו בצדי ב', ואנחנו רואים שצדי ב' בונה את המזמורים הבאים, ואני רוצה להוכיח את זה. ואתה מרום לעולם השם, במזמור צדי ג', אם כי הוא מדבר על נושא של מלכות השם, אתה מרום לעולם השם, בדיוק זה מופיע, אתה מרום לעולם השם מופיע פה. בסוף שתולים בבית השם, וגם פה, עדותיך נהנו מאוד לביתך נאווה קודש, ודיברנו על זה. פועלי אבן, רשעי עולם, זה הנושא של מזמור צדי ד'. ואחר כך מתחילה, איך שכפי שהראיתי את ששת המזמורים בשקופית הקודמת, האחרונה שלהם זה מזמור קוף. ואני רוצה להתחיל במזמור קוף משתי סיבות. שלא תחשבו שאף פעם לא נראה את המזמור האחרון, חלילה לא יהיה ייאוש בעולם כלל. ב', מבחינה עניינית, מזמור קוף, שהוא מאוד קצר, ולכאורה כבר יצא לדרך. שבעה מזמורים יותר רחוק מפה.
מזמור קוף, הבה נקרא אותו, אני לא יכול להגדיל עדיין, אחרת הפוינטה הולכת, מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. דעו, כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו, ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה. הודו לו, ברכו שמו. כי טוב השם לעולם חסדו ועד דור ודור אמונתו. זאת הזמנה לכל הארץ. עבדו את השם בשמחה, זאת הזמנה לכל אומות העולם. בואו לפניו ברננה בשמחה, ברננה, זה הזמנה לכל אומות העולם. זה פשט המזמור. לא מדובר פה על הצדיקים, לא מדובר פה על, כן, ירושלים בשעריו וחצרותיו, ברור שזה ירושלים על המקדש, אבל אין פה מרכיב ומאפיין יהודי, אלא כל הארץ. זה קצת קשה לקבל שהמזמור הזה מדבר על אומות העולם, כל הארץ. ועכשיו אני רוצה להראות לכם משהו שאני, בעיניי זה ביג טיים וואו. תראו את זה. סימנתי באדום מה שמופיע במזמור קוף, ומה שמופיע במזמור צדי ב'. ואני רוצה לטעון, מזמור צדי ב', בו עסקנו רבות, מכין את מזמור צדי ג', צדי ד', ואת כל היחידה, וגם היחידה חותמת עם דז'ה וו של צדי ב'. בואו ננסה להבין את זה קצת. הפסוק בצדי ב' מתאר שאתה שימחת אותי בפועליך, במעשה עדיך ארנן, וטוב לי להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות, אני שומע שהוא מתלהב ממה גדלו מעשיך השם, ואיש בער שלא מבינים, כן, אליהם הוא פונה בצדי ד', כחול זה צדי ד', והוא מלא עטוף בפועלי אבן, פה ופה, אבל באמצע ואתה מרום לעולם השם. ואתה מרום להשם, כפי שאמרנו, מפורט פה, פועלי אבן מפורט פה, ותבט עיני בשוריי, בקמים עליי מרעים, תשמענה אוזניי. הפסוק הזה חוזר פה. מי יקום לי עם מרעים, מי יתייצב לי עם פועלי אבן, ופה חסר משהו על אוזן ולשמוע, שכחתי איכשהו ברח לי. אז מזמור צדי ב' בתוכן, אני ניצלתי. אני עברתי משבר גדול, כי הנה אויביך השם, כי הנה אויביך יובדו, ראיתי את האויבים, זה הפסוק האחרון של פי ת', ויצאתי מהמשבר הגדול בציר של ספר תהילים, פי ת'. ואני שמח שהשתקמתי בעזרת משה רבינו צדי, ובעזרת אמונה צדי א', ואני הצלתי את עצמי, אבל ישבר לא ידע, בפרוח רשעים הם לא יבין. והנה בא מזמור קוף, אחרי שהוא פונה לכל אומות העולם, ואני אפרט לכם את זה, אחרי שהוא פונה לרשעים, והוא אומר, איש בער לא ידע וחסי, לא יבין את זאת, הוא אומר, כן, בינו בוערים בעם וחסלים, מתי תשכילו? אני רוצה לחנך, אני רוצה להדריך את כולם, אשרי הגבר אשר תייסרנו יאו, מתורתך תלמדנו. הוא מחנך את כולם. מי זה? מי זה שקורא לכולם? המשורר. המשורר פונה אליהם, הוא מבקש מהשם אל נקמות השם, נקמה, זה לא בהכרח revenge במובן של נקמה להחזיר לו מכה, אלא זה להקים משהו, מי יקום לי עם מרעים, יקום ונקמה, כך הרב הירש קצת אפולוגטית רוצה להגיד, הוא רוצה לתקן את העולם, שיאנשו הרשעים, ואז הוא פותח את צדי א', שלא רואים פה, ואת ששת המזמורים, והאחרון שבהם, הוא פשוט מדבר על אותם מושגים. זה מזמור לתודה. טוב להודות להשם. זה מזמור שיר ליום השבת, וזה מזמור לתודה. לזמר לשמך עליון, מופיע פה למטה. שמך עליון, לא עליון, סליחה, עליון לא מופיע, אבל לזמר זה מזמור, הודו לו ברכו שמו, ואם נאמר פה חסדך ואמונתך, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, זו השורה התחתונה. ובאבנותיי הרבים, שנייה אולי זה פה, כן,
פה זה מופיע מסומן כמו שצריך. המושג שימחתני, ארנן, מופיע במקרא בשילוב רק פה. אתה שימחת אותי, אומר צדי ב', שהצלת אותי ויש לי צורך להודות לך, שימחתני השם בפועלך, במעשה ידיך ארנן, והצלת אותי לבית המקדש, והרשעים והאיש בער לא מבין, ופועלי אוון להישמדם, ואני שורד ביחד עם שתולים בבית השם, והוא אומר עוד ינובון בשיבה. לסיפור הזה יש עוד המשך רבותיי, צדי ב' לא נגמר בצדי ב', עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר השם, צורי ולא עוולת בו, פסוקים מהתורה, זה עוד ימשיך עד מזמור קוף. אז מה קורה בקוף? הוא פונה לאומות העולם, גם אתם עבדו את השם בשמחה, ובואו לפניו ברננה. גם אתם תבואו עם שמחה ורננה, כמו שאני הייתי בצד ב'. כשם שאני ניצלתי בצד ב', אני ניצלתי ואני רוצה להודות ואני מתחבר לצדיקים אחרים ששתולים בבית השם ובחצרות אלוהינו יפריפו, אני מזמין את כל העולם. תיקנתי את כל הרשעים. להפנות אליך כל ראשי הארץ, אומרים בעלינו. את כולם. וכולם יבואו בשמחה. הגויים! המזמור מדבר אל הגויים. הריעו לשם כל הארץ. גם אתם תבואו לעבוד את השם בשמחה. בואו לפניו ברננה. ואתם זוכרים, פרק ב', עבדו את השם ביראה. זה היה רמה אחרת. לשמחה עוד לא הגיעו. והם באים, ופה משהו מאוד קוריוזי, ואני לא אכנס לזה היום, אבל מאוד מאוד קוריוזי. דעו, אומר המשורר לאומות העולם, כי השם הוא אלוהים, הוא עשנו. ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו. ולא כתוב באלף, וכתוב בוו. עוד היו, עוד או לא. מה זה? דעו כי השם אלוהים, הוא ברא אותנו, ולא אנחנו בנינו את עצמנו? או אנחנו שייכים לו בלמד וו? על זה יש הרבה מה לחשוב, ואני חושב שזה גילוי מילטא מדהים. כולם באים להודות, באים לחצרות, כמו שהוא ישב בחצרות אלוהינו יפריחו. זאת חצר גדולה. וכולם מודים לו, טוב להודות להשם. וכולם אומרים כי טוב אדוני לעולם חסדו, והדור ודור אמונתו, זה כי טוב להודות להשם ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. אז מה יש לנו פה? הרחבה על ידי טכניקה לשונית, ואני מתפלא על טכניקה מדויקת. לי קל יותר, לי קל מאוד להביא את זה מאיזה אלקטרונית, לצבוע את זה ולשגע את כל השומעים עם הרבה צבעים והרבה חיצים. אבל זה אופייני. שמחה ורננה שלי תהפך בהמשך לשמחה ורננה של כל הארץ. זה תיקון העולם. כל הרשעים, נתקן אותם. Quite a challenge. אתגר גדול מאוד. זאת המטרה של מזמור קוף, וזה זורם יפהפה. לקחתי אתכם עכשיו ישר למזמור קוף, ועכשיו אני רוצה להראות לכם את הדף הזה, שהוא משגע, הוא גדול. אילו רבי ג'יי היה פה, היה אומר, אתה יכול להגדיל את זה, אני אגדיל עוד מעט. ואני רוצה להראות לכם מה יש לכם פה. זה מזמור צדי ה' ומזמור צד קוף. כשמקפלים את זה, האדום מתחבר לזה. תכף תראו. זה הקיפול. ומה שיש לנו פה, זה תהילים צדי ה' קוף, זה יחידה ספרותית ודתית של ספר תהילים. זה אנחנו עוסקים בלימוד תהילים. ושימו לב כמה מושגים קשורים פה מצדי ה' לקוף. וכמה מושגים מקבילים לצדי ו', צדי ח', צדי ז', צדי ט'. ואני רוצה להדגים לכם את זה. המושגים שמופיעים בתחילת צדי ו' וצדי ח', ונדבר עליהם בפרוט רוט. שירו להשם כל הארץ, ופה הריעו להשם כל הארץ. ובסוף, הריעו להשם כל הארץ פה. מופיע פה בסוף, ירעם הים ומלואו, ירעם הים ומלואו. ופה החזנים לפעמים מתבלבלים,
בכל אשר בו, אז ירננו כל הצייר, יחד הרים ירננו. לפני השם קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו, ופה כתוב, לפני השם קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים. כמעט אותו הדבר. צדי זין וצדי טית פותחים בהשם מלאך. כן, גם צדי גימל. ולכן היחידה הזאת של הבלוק של שש, באמת קשור למעלה, אבל את המבנה הזה, שהוא חזק ומשמעותי, אי אפשר לדלג עליו. הוא מתחיל בהשם מלאך, הוא מדבר על משפט, הוא מדבר על השתחוו לו. יש פה ענן, ענן ורפל, ענן, ובסוף יש, ולישראל שמחה, שמחו צדיקים בהשם והודו לזכר קודשו. והמילה קודשו מופיע גם ביחידה הזאת, צדי ט', בשורה התחתונה. אני לא חושב שאני צריך להוכיח משהו, לשכנע משהו, רואים את זה ככה, כן, בסידור אתה לא יכול לראות את זה. אין סיכוי. התחלה של צדי ואף צדי ח' זהה, סוף של צדי ואף צדי ח' זהה. התחלה של צדי ז' וצדי ט' זהה, והסוף. ובאמצע מושגים משותפים. וואו, מה התנ"ך רוצה? כמובן צריכים לקרוא את כולם ולהבין. זאת אובזרבציה, הערה סטרוקטורלית, זה מקביל. ועכשיו נכנסים לעומק הסוגיה. ואני עושה את זה עכשיו קצר, כי נקדיש לזה הרבה שיעורים. מזמור צדי ה' פונה לעם ישראל ואומר להם, בואו להתפלל, אבל אתם, היום אם בקולו תשמעו, די פספסתם את השליחות שלהם, אשר נשבעתי באפי אם יבואון אל מנוחתי. אתם לא הגשמתם מה שאתם אמורים לעשות? מה הם אמורים לעשות? הם אמורים לפנות, ועוד מעט נקרא את צדי ה', שתבינו את המהלך הזה. שימו לב, מדויק ביותר. סליחה? מדויק ביותר. מזמור צדי ה' מדבר על כל אלוהים, כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. וכי יש אלוהים? אומר אבן עזרא, לא תעשה לך אלוהים אחרים על פניי? אז הוא אומר, מי שעובד אלוהים אחרים חושב שזה אלוהים אחרים, במחשבת עובדמו, כך הוא אומר. אבל אין אלוהים אחרים. והמשורר אומר לעם ישראל, אתם יידיש קינדלוך, בואו לצור ישענו, אנחנו נגיע להשם בתודה ובזמירות נריע לו, כי השם גדול יותר מכולם, כל האבוי דזורה הוא לעילה ולעילה. כי הוא אלוהינו, יידיש קינדלוך, זה אנחנו, ואנחנו עם מריתו וצאן ידו. אנחנו קרובים אליו, רק אם תוכיחו את עצמכם. היום אם בקולו תשמעו. נקרא את המזמור בהמשך. אז אלוקינו מאוד מתאים לעם ישראל. פה מדובר עלו מאותה עולם. סימנתי את כל מה שקשור לאל, אלוהים, אלילים, אלוהי, הכל סימנתי. מה יש פה? כי כל, נורא הוא על כל אלוהים, כמובן זה אבוי דזורה, כי כל אלוהי העמים אלילים, אלילים זה אומר על אל. לא אל. זהבה, את מבינה גרמנית, נכון? בובו כותב די ניכטס גוטר. האלילים שלא שווים כלום. אל, אל. לא אל. כל עובדי פסל, המתהללים באלילים, השתחוו לו כל אלוהים. כי הוא מאוד נעלית על כל אלוהים. אתה מעל הכל. וזאת פנייה לעמים. באה מזמורים, מזמורי העמים, באים מזמורי עם ישראל. ופה מדובר, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגולים, גילה צדקתו. זכה חזור ואמונתו לבית ישראל. ואפסי ארץ רואים את ישועת אלוהינו. ופה מודגש אלוקינו. רוממו השם אלוקינו. השם אלוקינו, אתה עניתם. רוממו השם אלוקינו, והשתחוו להר קודשו. כי קדוש השם אלוקינו, זאת הקרבה של עם ישראל. דהיינו, יש פה מסלול מקביל לעמים, ומסלול מקביל לעם ישראל. אבל הוא גם מקביל ודומה.
כי עם ישראל צריך להוביל את אומות העולם, ובסופו של דבר להביא אותם בחצרות אלוקינו, להלל ביחד, ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו. זאת אמירה יוצאת מן הכלל. זה קבלת מלכות השם בפי העמים. עכשיו, אני רוצה, קודם כל, יש פה המון הערות, אובזרבציות מאוד מאוד טכניות. ועכשיו אני רוצה להראות לכם, סימנתי במזמור קוף, וזה פשוט נפלאות הספרות המקראית. נפלאות הספרות המקראית. מזמור קוף מסכם את קודמיו. הראו לשם כל הארץ, מופיע פה. הראו לשם כל הארץ, והמושג להשם כל הארץ מופיע במקרא. פה, פה ופה. ותו לא. בואו לפניו ברננה, בתהילים הופיעו בואו, בואו נשתחווה ונכרה נברכה לפני אדוני עושה. אתם תבואו ולהשתחוות, עם ישראל, לפני השם עושינו, גם העמים, בואו, פסוק ב' ופסוק ד'. הם באים בואו חצרותיו, גם פה בואו חצרותיו. ואם תרצי להיות קצת גיאומטריה, תראו איך שצדי ה' בול באמצע. מזמור ג' של פרק קוף, מורכב ממושגים של פרק צדי ה'. אבל קצת שונה. אבל הוא לוקח את המושג עושינו, כי הוא ואנחנו עם מרעיתו, וצאן ידו הוא לא לוקח, ואני אסביר למה. אבל המושגים, כי הוא אלוקים, אלוקינו, הייתי צריך לסמן גם את זה, אז היה הולך לי הירוק. הוא עשנו, זה השם עושינו, כי הוא ואנחנו עמו וצאן מרעיתו. זה אותם מושגים שעם ישראל אומר בצדי ה' לעצמו, שאנחנו עכשיו פונים לאומות העולם, ואנחנו אור לגויים ללמד אותם את המלכות השם ומלכות השם בעולם. בדיוק אותם מושגים. זה, אם כן, הפסוק האמצעי. אני אשתולל עכשיו, רבותיי. המזמורים צדי וו וצדי זין, בעיקר צדי וו, כן? גם צדי זין, מביאים פסוקים שמופיעים בפסוק ב' ובפסוק ד'. המושג להשם כל הארץ מופיע, סליחה, באלף, ברכו שמו מופיע פה למטה בסוף, בואו לחצרותיו מופיע בפסוק ד', ושמחה, שמחה, שמחה מופיע בהתחלה, עבדו את השם בשמחה. זה אם כן המזמורים שמספקים מושגים לפסוק ב', א' ב' ולפסוק ג'. והמזמורים צדי ח' וצדי ט', הם מספקים זכר חסדו ואמונתו, יודו שמחה, שזה מופיע הרבה במקרא, שזה מופיע, הודו לו, ברכו שמו, מופיע בפסוקים החיצוניים. ואם כן, פסוק קוף, שלפני כמה דקות ראינו שהוא סוגר את פרק צדי ב' על ידי מקבילות רבות. הוא גם סוגר את כל היחידה הזאת שהיא מקשה אחת. ועכשיו אני רוצה להיכנס קצת לקריאה צמודה יותר, מה קורה במזמור צדי ה'. קורה משהו, זה תהליך. לקרוא מזמור אחד ולא מי שאחריו ומי שלפניו, אנחנו לא מבינים את מה שהוא רוצה. למה מזמור קוף נשמט על ידי רוב הסידורים? כמה מאחינו האשכנזים שומרים על זה, פלוס כפתה, זה סוגיה אחרת. עכשיו אני רוצה לקרוא את מזמור צדי ה', אלא אם כן יש שאלות או הערות. ולא, בואו נקרא את מזמור צדי ה'. לכו נרננה להשם, נריע לצור ישענו. נקדמה פניו בתודה בזמירות, נריע לו. כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי ארץ, ותועפות הרים לו. השם בורא העולם,
והוא מלך גדול על כל אלוהים מבחינה דתית, אומות העולם, עמים אחרים, דתות אחרות, וגם מחקרי ארץ והרים אשר לא הים, והוא עשהו ויבש את ידיו יצרו. הוא בורא העולם. ואני מדגיש את זה, הוא בורא העולם. אם הוא, אם נאמר פה, אשר לא הים והוא עשהו, ופה צריכים ללמוד בדיוק את המזמורים, הוא עשה את הים. מי שעשה את הים, בראשית ברא אלוהים, הוא עשה את הכל, זה, they call it the creation theology. ואני אראה לכם למה, למה זה משמעותי. בואו, נשתחווה ונכרעה, נברכה לפני השם עושינו. כי הוא אלוהינו ואנחנו אמר איתו וצאן ידו. זה לא התיאולוגיה של בריאת העולם, זה התיאולוגיה של עם ישראל. כי הוא אלוקינו. הוציא אותנו ממצרים, בחר בנו מכל העמים. ואנחנו אמר איתו, מושג שיעסיק אותנו להבין אותו על בוריו. העושינו פה הוא אשר לא הים והוא עשהו, שזו התיאולוגיה של בריאת העולם, עומדת בניגוד לפני השם עושינו, אנחנו אמר איתו שזה בחירת עם ישראל. לנו יש תפקיד במעשה בראשית, כעם ישראל, להוביל משהו. ועכשיו המשורר יורד בשצף קצף. היום אם בקולו תשמעו, הלוואי שהייתם שומעים בקולו, בקול השם. אמר המשורר, והמשורר פונה, אולי השם פונה, עוד מעט אתם תראו שזה השם פונה. אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום מסע במדבר. אל תהיו כאלה בוקים למרוד. אשר ניסוני אבותיכם, בחנוני גם רואו פועלים. הוא מדבר בגוף ראשון. קודשא בריך הוא אומר לעם ישראל מוסר חזק מאוד. הייתם במזבר, במדבר, לא הקשבתם, ניסיתם אותי, בחנתם אותי, כיום מסע במדבר, כמריבה, הקשיתם את לבבכם. 40 שנה עקות בדור. המשמעות של המילה עקות זה לבזות. אני קטטה. 40 שנה רפתי אתכם במדבר, ואמרתי לכם, אתם טועי לבב הם, ואת דרכי, והם לא ידעו דרכי. רבותיי, המנגינות היפות של קרל בך הן יפהפיות. 40 שנה עקות בדור, ואני רואה את החזנים, סוגרים את העיניים, ואני לא יודע מה הם חושבים. יש רק פתרון אחד, יש רק שתי פתרונות. או לא להבין מה המשורר אומר פה. אתם, עם ישראל, בגדתם בי 40 שנה. לא קיימתם מה שרציתי. שום דבר לא קיימתם. ועקות זו מילה שמופיעה בספר יחזקאל, וזאת מילה שמופיעה גם בספר תהילים. ואני רוצה להראות לכם אותה בפרק קי"ט. בפרק קי"ט מופיע הפסוק, ראיתי בוגדים ואת קוטטת אשר אמרתך לא שמר. יש בוגדים ואני רבתי איתם, אומר המשורר, כי הם לא שמרו את אמרתך. זה אומר 40 שנה עקות בדור ודור, אני רב איתכם. 40 שנה נכשלתם, ואני נשבעתי באפי, בכעסי, אם יבואון אל מנוחתי. אתם לא תבואו. יש לי תנאי להגיע לארץ ישראל, ואתם לא ראויים זה. הלו, הגיעו לארץ ישראל. התורה נגמרה, וספר ישוע נכנס. מה קורה במזמור הזה? מי שרוצה להציע או שאני אמשיך? ואני רוצה אם כך להציע. זה מזמור מאוד קשה, איך להבין אותו במובן של מה הגרויס גליק של קבלת שבת, שהשם שופך על עם ישראל מים רותחים. תוכחה נוראית, נכשלתם, נכשלתם, נכשלתם. אני חושב שההסבר ביחזקאל פרק כף. מצאתי מקבילות לא חזקות, לא סטטיסטיות שקופצות לעיניים,
אם כי המושג לקוט מופיע שם בדיוק, ואני לא אקרא את המזמור הארוך, מזמור פרק כ' ביחזקאל מדבר שיחזקאל כבר בגלות, והוא מתאר את עם ישראל שהיה במדבר, והוא היה במדבר העמים. וכשהוא היה במדבר העמים, הוא אמור לחזור לארץ ישראל ממדבר העמים. יוצא דבר מאוד מאוד מעניין. המושג של יציאת מצרים הוא בעצם מושג של שיבת ציון בימי בית שני. ואני רוצה להראות לכם את חלק מהפסוק הזה, מהפרק הזה, והוא באו אנשים אליו לדרוש את השם, והוא דורש אותם, והוא נמצא במדבר העמים. שנייה בבקשה. מדבר העמים. והבאתי אתכם אל מדבר העמים, ונשפטתי אתכם שם פנים אל פנים. זה חזון יחזקאל. השם יקבוץ אותנו מהעמים, אבל וברותי מכם המורדים, ואתם תחזרו לארץ ישראל, אלה שמוכנים לחזור ולקדש שם שמיים ברבים. ושימו לב, קוריוז מאוד מאוד יפה. במדבר, ואמר לבניהם במדבר, הייתם במדבר? גם אני נשאתי את ידי להם במדבר. מה השם נשבע במדבר? להפיץ אותם בגויים ולזרותם בארצות. הגזרה על הגלות הייתה במדבר של 40 שנה. זה בדיוק מה שגמרא אומרת בתענית, אתם בכיתם בריאה של חינם, ואני אקבע לכם בחייה של דורות. כל גלות זה המודל של גלות מצרים. וכמו שבמדבר התעקפתם 40 שנה, כל הגלויות זה בעצם דומה לפי התבנית של הגלות הזאת. עכשיו, אם נקרא את זה, זה מקבל משמעות מאוד יפה לפי יחזקאל. היום אם בקולו תשמעו, השם יעשה משפט בכל העולם, בעם ישראל ובעמים. אל תקשו לבבכם כמריבה כיום מסע במדבר. מה שהיו היה במדבר ביום צאתכם מארץ מצרים, שזה חלילה לא יחזור על עצמו. אבותיכם ניסו אותי 40 שנה, ולא הבינו, ואני רבתי איתם, והייתם טועי לבב, ונשבעתי שלא תבואו. אבל יחזקאל אומר, אתם חיללתם את שמי, יצאתם למדבר העמים, עכשיו, אם תרצו לחזור, יש לכם דרך לחזור. Benny, I thought about Akut is best translated by the German zum Kotzen. Zum Kotzen, so ist es, ganz genau. Thank you. הוא מתעב אותם. והבטחתי לכם שזה מופיע פה למטה. ונקוטתם בפניכם בכל הרעות אשר עשיתם. נתמתם ונקוטתם, צום קוצן. זה בדיוק יחזקאל. יוצא שהפסוק בקבלת שבת אומר דבר גדול מאוד. עם ישראל, בואו להשם, אבל תפנימו מה הייעוד שלכם. כי הוא אלוהינו, ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו, אבל שנהיה ראויים לזה. ולא, לא נגיע אל מנוחתי. כי השם נשבע במדבר, לא יגיע אל מנוחתי. זה עלול לקרות אם לא תדעו בימי שיבת ציון להחזיר את כל העמים. עכשיו, רבותיי, שימו לב איזה יופי זה מסתדר. זה הפשט בפסוקים האלה. עם ישראל, אתם צריכים להודות להשם ולהתקרב אליו, ואתם עושים את התבנית של עבודת השם כמו שאמור להיות נכון עד פסוק ז', כי אנחנו, כי הוא אלוהינו ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו, אבל עכשיו תקשיבו בקולו ותעשו את זה נכון מול העמים. פה מתחיל עולם אוניברסלי פורץ דרך. אז אני קורא את הגרמנים, והגרמנים, הגויים, קתולים, אחרי השואה, כמובן מחפשים לחדד את זה. וזה הזהות שלהם, שהכנסייה צריכה להודות בטעות שלה, אבל יש לה חלק באלוקי יעקב. עכשיו אני רוצה להראות לכם, אחרי שראינו את המבנה הגיאומטרי המושלם, איך שמזמור קוף
מסכם את כל היחידה. אני רוצה עכשיו לקרוא את זה ביחד. וזאת קריאה צמודה, זה כמו במשחק, תחפש את ההבדל. קראנו את מזמור צדיהי, ויש עוד מה להשלים שם. ואני רוצה עכשיו לדבר על הריעו לה' כל הארץ, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. כל העמים תבואו, כי הוא דעו כי השם הוא אלוהים. הוא לא אלוהינו. אלוהינו הוא בצד ה'. זה פרטיקולרי לעם ישראל. עם ישראל צריך להוביל את כל האומות, כי הוא, כי השם הוא אלוהים. הוא עשנו ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו. הוא עשה אותם. עכשיו, איך להסביר את הקריא והכתיב? אני לא יודע אם אני אטפס איתכם פה על עצים גבוהים מדי, ואולי מי שמטפס גבוה נופל עמוק. אבל אני רוצה להגיד משהו, ואני חושב שזה מבריק, מבריק בצורה בלתי רגילה. לפי התבנית הזאת שראינו פה, עם ישראל צריך להיות נר אור לגויים ולהביל אותם לעבודת השם. כולם באים אחר כך. מזמור קוף א', חוזרת למלכות דוד, וזה נראה בהמשך. אומות העולם יש להם מסלול, ולנו יש מסלול. אז מי זה עם השם? אנחנו או הם? זה מה שהפסוק אומר. דעו כי השם הוא אלוהים. הוא עשנו. The theology of creation מוסף פה עלינו. לפני כן זה היה בואו נשתחווה, ונכרה, נברכה לפני השם עושינו. למה? זה אנחנו. אשר לא הים והוא עשהו, זה theology of creation. דעו כי השם הוא אלוהים, הוא עשנו את כולנו ברא. לאו דווקא עמו וצאן מרעיתו, הוא עשינו, אז דווקא עמו או צאן מרעיתו, אני קורא ככה. כן, דווקא יידיש קינדלוך. אנחנו עמך ישראל, ואנחנו עמך וצאן מרעיתך, ולא אנחנו, בוו. אנחנו שלו, הוא שלנו ואנחנו שלו. אנחנו עמו וצאן מרעיתו. ככה לפי הקריאה יידיש קינדלוך, שעם ישראל קורא את זה. אבל אם אתה קורא את זה, דעו כי השם הוא אלוהים לכל אומות העולם, הריעו לה' כל הארץ, הוא עשנו, the theology of creation, תופסת על כל אחד מהעמים. הריעו לה' כל הארץ, הוא עשנו. ולא אנחנו, אנחנו לא רק אנחנו עמו וצאן מרעיתו, אנחנו לא פרטיקולרים אקסקלוסיביים, כולנו. וואו, זה the community, universal community to worship God. כך אומר את זה אחד מהגויים. אז אם זה פשט או לא, אתם תגידו, אני שמח לשמוע שהגויים רוצים להיות חלק מזה, אבל בעצם גם הם חלק מעבודת השם. ולעתיד לבוא, ואני רוצה להביא את הפסוק, פסוק בזכריה, שאני רוצה להביא, שנייה. בזכריה פרק ב', רוני בשמחי בת ציון, רואים את זה? רוני בשמחי בת ציון, כי הנידים בה ושכנתי בתוכך נאום השם. זה עם ישראל. ונאמר אל אדוני ביום ההוא, והיו לי לעם, ושכנתי בתוכך, וידעת כי אדוני צבאות שלחני אליך. מה אומר זכריה? עם ישראל שכינה בתוכך בציון. הגויים שמתחברים, גם הם והיו לי לעם. אבל אני אשכון בתוכך, לא בכל העמים. אז יש כאן שניות. זאת אני רוצה להגיד, בדיוק השניות של הפסוקים, שזה גם עם ישראל, ולא אנחנו, וגם אנחנו, וגם כולנו, כי הוא עשנו, ולא אנחנו. אנחנו לא הפרטיקולרים. אז אפשר לקרוא את זה בשתי דרכים.
ומי שרוצה עוד דוגמה מעין זאת, בעזרא פרק ד', יש דוגמה מדויקת ככה, ולא רוצה להרחיב כאן. אני רוצה עכשיו להגיע למזמור, כמה הערות למזמור צדי ה'. האם יש שאלות או הערות? אז אני רוצה להמשיך. ואני מביא פה את המקבילות, לא את כולם. בפת, אפשר נאמר, לשאול על צדיקי? אני קורא צדיקי. זה הדף שיש לכם? זה כן, הדף לא, אם אתה יכול לומר משהו, בני, על הביטוי היום אם בקולו תשמעו? כן, בטח. לשמוע בקול השם זה הציווי של קיום מצוות, לשמוע בקול השם. אבל לכן שמתי פה את החלוקה בדיוק באמצע. כי הוא אלוהינו ואנחנו עם ממריתו וצאן ידו. אבל זה לא בלי תנאים. אתם חייבים להוכיח שאתם ראויים להיות עם השם. ואתם צריכים לתפקד בהתאם. היום, אם בקולו תשמעו, אתם תהיו. אנחנו עם מרעיתו וצאן ידו. זה מה שאנחנו אומרים, כי הוא אלוקינו. ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו. אז מישהו צועק מלמעלה, קודש בריחו, ואומר להם, לא, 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 לא. It's not for granted. לא מובטח לכם. אם בקולו תשמעו, אל תקשו לבבכם כמריבה. אל תעשו את זה, אשר ניסון יבותכם. והשם מדבר עליהם. אל תקבלו את היהדות, את התפקיד שלכם, משום שאתם יהודים וגדלתם יהודים, הכל טוב ואתם עם מרעיתו. אתם חייבים להיות ראויים לזה, היום אם בקולו תשמעו. זה הווה, זה עתיד, מה זה? יכול להיות שזה הווה מתמשך, וכך תעשה לו אמו. ומעיל קטון תעשה לו אמו בשמואל. היום אם בקולו תשמעו, מהיום ואילך. אז מה הוא עושה? אני קופץ כבר ל... למה הוא כותב כמריבה? למה לא במריבה? אל תקשו לבבכם במריבה ולא כמריבה. למה הקוף, הקף ולא בית? כמו במריבה שהיה בתקופה של... כשיצאו ממצרים היה מקום שנקרא מי מריבה. אז בדיוק לא לעשות כמו שעשו שמה. אז יכול להיות שבזה מוסבר, זה הרי הפסוק. ויקרא שם המקום מסע ומריבה, על ריב בני ישראל ועל נעשותם את השם לאמור, היש השם בקרבנו עם מים? וזה מאוד מתאים, מריבה, האם אנחנו איתו או לא? ובסוף התורה, וללוי אמר תומך ואורך על איש חסידך, אשר ניסיתו במסע, תריבהו על מי מריבה. זה היסטורי. זה עובדתי, אותו מקום. אבל כשהוא אומר בצד ה', אל תקשו לבבכם בדומה למה שהיה שם. אנחנו לא שם. אנחנו במדבר העמים. אז מדבר העמים לוקח את זה כתבנית, אבל זה לא אותו הדבר. אז הוא מחכה כמובן את הפסוק בדברים, ומלתם את אורלת לבבכם ועורפכם, תקשו עוד, זה בדיוק הניסוח אל תקשו לבבכם. וצור ישועתי ועושינו מופיע ביחד בתורה עשהו, הייתי צריך לסמל את כולם, וישמן ישורון ויבעת, שמנת אבית כסית, ויתוש אלוהה עשהו, וינבל צור ישועתו. השם עשה אותם, אבל הוא ניבל אותם. זאת הנקדמה לצור ישענו, אבל תהיו ראויים לזה. והמשורר פונה אליהם בביקורת רבה. אני רוצה עכשיו לדבר על כמה מקבילות בתוך המזמור. נעשה את זה קצר, אתם רואים את הכל פה. אשר בידו מחקרי הארץ, ויבשת ידיו יצרו, ולכן גם ואנחנו עם מרעיתו וצאן, כתוב פה ידו. בכל הפסוקים האחרים שמדובר עם מרעיתו וצאנו לא מופיע ידו. אנחנו חלק של הבריאה, של יד השם. יש פה עוד מקבילות, בואו נשתחווה ונכרע, אבל תבואו, כי אם לא תבואו ברוח נכונה, אני, השם נשבע באפו, אם יבואון אל מנוחתי. הביאה הזאת מותנית של יבואון אל מנוחתי.
יש פה הרבה מקבילות של אתם, אנחנו עם מרעיתו? לא, לא, לא. אתם עם תועי לבב הם. אז יש פה הרבה מאוד ניגודים שסימנתי פה בצד. אני רוצה עכשיו לעבור למקבילות בספר תהילים עצמו. אנחנו זכרנו שמזמור פ"ט, התפנית הגדולה, המשבר הגדול של ספר תהילים. שם נאמר שהשם אומר על דוד המלך, הוא יקראני אבי, אתה, אלי וצור ישועתי. דוד יקרא לקדוש ברוך הוא אבי, והוא יקרא לי אלי וצור ישועתי. כך הוא גם קורא במזמור י"ח, דוד המלך, ומזמור ס"ב, ואחר כך פה. אם אנחנו במזמור צדי א', נאמר יקראני ואענהו עמו אנוכי בצרה, אחלצהו ואכבדהו, אם נאמר פה יקראני, בדיוק אותו ניסוח כמו לדוד, אז מזמור צדי א', זה הערה למזמור צדי א', יקראני כמו שדוד קרא לי, גם עם ישראל יותר מאוחר יכול לקרוא לי. אם אנחנו פונים בלחון רננה להשם נריע לצור ישענו, אנחנו לוקחים ניסוח מובהק של דוד המלך, ואנחנו מזדהים עם דוד המלך כדי להראות אנחנו באים באותו ראש אליו. אז זה מקבילה מאוד מאוד עדינה. אני רוצה עכשיו להתעכב על המקבילות האלה, שזה ממשיך אחר כך ביחזקאל. ויש חוקר, שיש לי פה את המאמר, שחקר באנגלית, מי שרוצה, שנידוולד, הוא כתב מאמר מאוד מאוד מעניין על התגלגלות המושג של ואנחנו עמך וצאן מרעיתך. מה קורה במזמור ע"ט? אנחנו צריכים לפתוח את המזמור, כי הדברים... שנייה בבקשה. במזמור ע"ט, באו גויים נחלתך. מזמור לאסף, אלוהים באו גויים בנחלתך, טימאו את היכל קודשך. נתנו את נבלת עבדיך מאכל לעוף השמיים. בשר חסידיך לחייתו ארץ, וראינו דברים כאלה בחודשים אלה, שפכו דמם כמים סביבות ירושלים ואין קובר. והם מבקשים שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך. אל תזכור לנו, עזרנו. מה הוא אומר בסוף? למה יאמרו הגויים איה אלוהים, יוודע בגויים לעינינו נקמת דם עבדיך שפוך? תבוא לפניך אין כת אסיר כגודל זרועך עותר בני תמותה, והשב לשכנינו שבעתיים אל חיקם, חרפתם אשר חרפוך אדוני. ואנחנו נשאר בכל זאת עמך וצאן מרעיתך. נודה לך לעולם לדור ודור נספר תהילתך. על כל הצרות שפקדו אותנו, הוא פונה להשם, אל תעזוב אותנו, תעזור לנו. למה תיתן לגויים להגיד את זה? תזכור אתה שאנחנו עמך וצאן מרעיתך. ואם כך, נודה לך לעולם, לדור ודור נספר תהילתך. דהיינו, ואנחנו עמך וצאן מרעיתך, זה כביכול להסגיר לקדוש ברוך הוא, אנחנו עמך וצאן מרעיתך. בניגוד לחלוטין, הדגש במזמור עין צדי א', כי הוא אלוהינו ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו. מה הדגש פה של הציטוט ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו? יש פה שינוי במשמעות. לא חובת השם תדאג לנו ותזכור אותנו ואל תתננו חרפה, כי אנחנו עמך ואז נודה לך. לא, המחויבות שלנו אחרי הצרות האלה, גם אנחנו צריכים לדעת שאנחנו עמו וצאן מרעיתו, והיום אם בקולו תשמעו, אנחנו צריכים להקשיב לו. זה הדדיות. בא מזמור קוף, ובמזמור קוף הוא אומר, דעו, כי השם אלוהים, הוא עשנו,
ולא ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו. זה לא המחויבות שלנו, של עם ישראל, ולא המחויבות של קדוש ברוך הוא, עין תת, אלא זה לעתיד לבוא, העמים יהיו ביחד, או עם ישראל עם העמים, אנחנו עמו וצאן מרעיתו, ונתחבר ככה ביחד. אני רוצה לסיים. Bene, I just want to remind you that when we say, after we say Shfoch Chametcha, we finish Hallel, just like the Mizmor, which ends with the words Nahalelcha. לדור ודור נספר תהילתך, right. אז זה בדיוק שם, וגם שפוך חמותך אשר שפכו דמם. נכון. Yeah. Oops. That's an incredible connection. אתם רואים את המסך שלי? כן. לא. רואים אותך. לא, לא רואים. רואים אותך. לא רואים את המסך. רואי נראי. אני לא יודע להחזיר אותו. אתה רואה את השאר? מה את אומרת? אתה רואה את השאר? שאר סקרין? No, nothing. Disappeared. You're still the co-host. ZM. Do you see all of our pictures? Nothing I see. שנייה, בבקשה, מה שאני אעשה, אני אכנס עוד פעם. שנייה, בבקשה. אולי משהו פתוח על זה? עכשיו, נכנסתי עוד פעם. סוזי, יש לי טריקים של סנדלה הולך יחף. אוקיי. אז מה שרציתי להגיד לסוף, מזמור צדי, היי, יש לו מתח. אתם, עם ישראל, לא תגיעו אל מנוחתי. איפה מופיע מנוחתי? בישעיהו פעם אחת ובתהילים פעם אחת. וזה עשיתי פה. אשר נשבעתי באפי עם יבון אל מנוחתי, בתהילים זה אדום, זאת מנוחתי עדי עד, פה אישב כי איוויתיה. שם תבוא אל המנוחה, שיר המעלות. ולפי ישעיהו, כה אמר אדוני השמיים כיסי והארץ אדום רגלי, איזה בית אשר תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי. אז אם אני אומר פה במילה האחרונה, אם יבואון אל מנוחתי, יש כמובן המון המון מטען למילה הזאת, גם מתהילים וגם מספר ישעיהו. מה ראינו אם כך? ואני רוצה לסכם. התחלנו את ה... אתם רואים עכשיו את המסך? עסקנו בדף הזה, ורצוי לקפל אותו נכון, זה. ככה הקיפול הנכון. ועכשיו אנחנו ראינו שעם ישראל צריך לדעת, והם לא ידעו דרכי. איך תדעו את דרכי? אם תובילו את אומות העולם, צדי וף, צדי זין, ואתם תהיו להם לדוגמה, צדי חט, צדי תת, אזי כולם יבואו לעבודת השם, כפי שכבר ראינו במזמור קוף. שבוע הבא בעזרת השם, אני רוצה להשלים כמה דברים למזמור קוף, ולהתחיל עם צדי וו וצדי זין. האם יש שאלות? יש הרבה שאלות. שלום, דודי. שלום, דודי. Is it like an allusion to Dodi Li Vani Lo with the Aleph and the Vav that we're talking about? נדבר על זה. הלכה דודי, נקדיש מחוץ לספר תהילים, אני רוצה להקדיש איזה דף מקורות וספרו המופלא של רובן קימלמן, הלכה דודי וקבלת שבת, it's in English and in Hebrew. זה ספר יפהפה, ואני אתן לכם קצת טעימות הלכה דודי.
הלכה דודי, אני רוצה להגיד כבר עכשיו, ימין ושמאל תפרוצי, זה כמובן אומות העולם. אומות העולם. ואיך שאנחנו אור לגויים, וזה כל כך מתאים למזמורים האלה, אבל בואו לא נערב שמחה בשמחה. That's beautiful. Thank you. תודה רבה. יש עוד שאלות? תודה. צריך לארגן את הכל בראש קודם. אז תשמעי, הדברים האלה, אמרתי את זה בהתחלה. אני בכוונה לא הבאתי את דף המקורות הזה. אוי. זה כל הספר הרביעי. זה ממשיך, זה לא נגמר. ולמה אני אומר את זה? אני יודע שצוחקים, ואני בעצמי צוחק על עצמי, אבל לא לגמרי. אם אני רוצה לראות איזה מילים מחברות, מובהקות, סטטיסטיות מובהקות, ואני רואה יקראיני, אני רואה את המושגים של צדיהי וקוף, והמקבילות, זה אמירה, זה חומר לימוד, זה דאטה שאנחנו צריכים להפנים. ומה שניסיתי להראות היום, יש מסלול כזה ומסלול כזה, אני מוצא את זה ורואה את זה בצורה חד משמעית על ידי הצגת הדברים. אז מישהו אמר לי, אם חקרת, חקרת, הדבר האחרון שאתה רוצה לעשות זה להביא את זה לכיתה. יברחו לך כולם, אני מודה לכם שנשארתם, כי ככה בורחים. אם אני אראה דבר כזה, יברחו. אני חייב לעשות את זה, תפקידי גם להראות את הממצאים. חלק ראיתם היום בדף הזה, ואני חושב שהוא הגיאומטריה שהוא לוקח גם מפה וגם מפה וגם מפה, הוא מסכם את זה ללמדנו שזה הסיכום, זה השיא של כל התהליך הזה. וגם מזמור צדי ב' שאמרתי בהתחלה, עם כל כך הרבה מקבילות, שימו לב לאיזה גאונות ספרותית יש כאן. מזמור צד קוף הקטן על חמשת הפסוקים שלו, הוא מתכתב גם עם צדי ה' בולט, הוא מתכתב גם עם צדי ב'. מי שמזמור שיר ליום השבת נכנס וניצל, אתה לא עוצר, אתה ממשיך לחנך את העולם. ומי שמתחיל עם לחון הרננה, ואנחנו באים להתפלל, זה לא להתפלל עם שוקל, זה שליחות לאומות העולם, לתקן את העולם, את האלילים, לתקן עולם במלכות שדי. ואחר כך מזמור קוף א', נראה את דוד המלך, אבל את זה רבותיי, נראה פעם הבאה. זאת אומרת, בני, שרבי שלמה אלקבץ, כל החבורה הזאת, הם כבר הכינו את הטופס הזה בראש? תשמעי, יש את הבדיחה המאוד לא נחמדה, ששאלו את רב חיים מה הוא עשה בחיים שלו. הבדיחה לא יפה, אבל אם היא מלמדת משהו, והוא הסביר שרמב״ם, שני דינים ברב חיים והערות ככה, רב חיים סיפר לפני כיסא הכבוד מה הוא אמר. ואז קדוש ברוך הוא הביא את מביא את הרמב״ם, ושומע מה רב חיים חידש בתורתו, החידושים הנפלאים. והבדיחה אומרת שרב חיים אומר, מה הספרדי הזה מבין מהרמב״ם? הוא לא יכול להבין את זה. וזה כמובן בדיחה לא נחמדה, כי מי לנו כמו הרמב״ם? ואני לא יודע להגיד את זה, קראתי את הספרות של חכמי הקבלה, איך שהם בחרו את המזמורים. לך דודי אומר בדיוק את זה, שאנחנו, השם אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה, השם אחד ושמו אחד, זה הפסוק בזכריה. כל העולם יקבל אותו, זה קוף. אז הם חיברו פה דברים שבעיניי חסר להם שיחלקו על הניתוח הזה, אבל מי יודע, אני לא יודע מה הם חשבו ואיך הם באו לזה. לדעתי המבנה מושלם שבמושלם, גם בתהילים וגם עם קבלת שבת, ואת זה אני צריך להוכיח לכם כשניכנס לראש של אחד דודי. הראש של אחד דודי הוא הפוך. אז אני מעודד אתכם לחשוב, למה בלחד דודי, אם בתהילים מופיע צדי ב', צדי ג', לא אומרים את צדי ד', ואחר כך קבלת שבת צדי ה' עד קוף, בלחד דודי עושים הפוך. אז זה תחשבו ונדון על זה באחד מהפעמים הבאות. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם, תודה על ההשתתפות.
תודה יום רבה. טוב. תודה. נחמד לראות אותך, תודה רבה לכם. תודה. ביי. Thank you, Benny. Excellent. תודה רבה, להתראות. You did.